ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש, עיר הקודש, עיר שממנה בעצם אני בא, אני בן בית בעיר הזאת, אז גם בית הכנסת הקדושה הזאת, היא לא חדשה לי, אני כבר הייתי פה כמה וכמה פעמים, ואני שמח להיות פה בשיעור שהכנתי אותו במיוחד ליום הזה, במיוחד ליום שבאמת יש פה לפחות כמה אנשים שהיום הזה הוא חשוב להם ביותר. זה יום אזכרה לעילוי נשמת סליה גובאו, רוח השם תניחנה בגן עדן. אמן. היא וכל מזרעי לשכבות עמיים, כל החמים והסליחות, וכן היא רצו ונאמר אמן. אמן. שזה הסבתא, האמא, נכון? אני לא טועה. האמא. הסבתא הקדושה של המשפחה הזאת, שהזמינה ביום קדוש כמו היום הזה בשביל המשפחה, וזה מתקשר מאוד לשיעור שהכנתי היום, שיעור שאני עובד עליו כבר איזה שבועיים ברצף, שיעור שמאפיין כל יהודי, כלשהו, דתי, רחוק, מסורתי, חרדי, שאיך שלא תהפוך את זה, חייב שיהיה בו את המצווה הזאת. חייב שתימצא בו המידה הזאת. חייב שיהיה בו חלק ממה שנגיד בשיעור הזה, ולמה אני אומר את זה? זה שיעור שהוא חשוב מאוד. זה שיעור שיצא לי ממנו כמה דברים שאני לא ידעתי אותם אפילו. דברים שהם חשובים מאוד, שיהיה בכל בית יהודי. דברים שאני חושב שמאפיין כל יהודי באשר הוא. לא משנה מי הוא ומה הוא. ועל מה אני מדבר? אומרת הגמרא במסכת יבמות, שלושה סימנים יש באומה זו. האומה הזאת, עם ישראל הקדוש, יש בו שלושה סימנים שמבדילים אותנו מן הגויים. ומה הם? שהם רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. אומרת הגמרא, רחמנים דכתיב ונתן לך רחמים ורחמך והרבך. הקדוש ברוך הוא טבע בעם ישראל, נתן לנו בתוך הלב שלנו, בנפש שלנו, את המידה הזאת שנקראת רחמים. ועוד, בישנים דכתיב, בעבור תהיה יראתו על פניכם, קדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ובתוך התורה יש יראה, שהיראה הזאת צריכה להיות על כל אחד מאיתנו, והיראה הזאת ניכר מאוד בעדה הקדושה שלכם, המידה הזאת של הבישנות, שאי אפשר לפספס את זה באף מקום, אנשים שיכולים במרכאות לסבול, במרכאות, ולא לדבר ולא להגיד, זה מידה שיש בכם, מידה של בישנות, מידה שיש בכל עם ישראל, בכל יהודי, הדבר האחרון, גומלי חסדים. דכתיב למען אשר יצווה את בנה ואת ביתו. אומר הקדוש ברוך הוא, בכל אחד מאיתנו, בעם ישראל, הוא טבע את המידה הזאת, מידת החסד, מידת הגומלי חסדים. למה? התורה שלנו מתחילה בגמילות חסדים. במה? קדוש ברוך הוא תפר לאדם וחווה קוטנות, וילבישם כתוב. תפר להם קוטנות. בסוף התורה, גם גמילות חסדים. תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים. דרך אגב, אחד הדברים הניכרים שמתחילה בהם התורה, זה מילה בראשית. בראשית, האות הראשונה הבאה, מה זה? ב', נכון? כל ילד בכיתה א', ב', יודע. מילה הראשונה בתורה, בראשית. מה המילה האחרונה של התורה? יפה, לב יוצא, נכון? לב. שכל אחד שלומד תורה, אפילו לא לומד תורה, אבל יש בו יהדות שצריך שיהיה בו, מה יהיה בו? לב. אתם תראו שמהשיעור הזה, בעזרת השם שהכנתי אותו, יצא הרבה תובנות להרבה אנשים שלא חשבו על הדברים האלה. בכלל, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדבר הזה שנקרא גמילות חסדים? למה זה דבר שהוא כזה, כזה, כזה חשוב? אומר השם יתברך בנביא, זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. הקדוש ברוך הוא, יש לפניו הרבה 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 דברים. יש לפניו, בעזרת השם, עוד מעט ראש השנה, מה אנחנו אומרים לפני הקדוש ברוך הוא? זיכרונות. אנחנו מזכירים לקדוש ברוך הוא את מי? את הזכות אבות שלנו. תזכור אבא, אל תזכור לנו, אבל לא תשונים. אבל מה תזכור לנו? ברוגז, רחם תזכור. ברוגז, אהבה תזכור. כל פעם שאתה עצבני אלינו, מה תזכור לנו? תזכור לנו את הרחמים. תזכור לנו את הזכות אבות שלנו. דעו לכם, אומר הזוהר הקדוש, דבר פלא עצום. אומר, אם אתה חושב, זה במילים שלנו נאמר את זה, אם אתה חושב שאתה פה בעולם הזה בזכותך, אתה טועה.
אם לא המתים מתפללים עלינו בעולמות העליונים, אנחנו אין לנו זכות בכלל להיות פה. כל אחד מאיתנו היום יושב פה, יש לו זכות מה? זה נקרא זכות? זכות אבות. למה? כי הקדוש ברוך הוא זוכר לבן אדם, כי זוכר כל הנשכחות, אתה. קדוש ברוך הוא זוכר לבן אדם את כל הנשכחות. גם מה שאתה עשית, חס ושלום עבירה, כל שכן מצווה, קדוש ברוך הוא זוכר לך אותה, שם לך אותה בפינה קטנה. שנאמר, זורע צדקות, מצמיח ישועות. אתה אומר לבן אדם, בן אדם בא ואומר לך, תשמע, אני עושה מעשים טובים, למה לא קורה כלום? למה השם לא עוזר לי? חכה. קדוש ברוך הוא לקח את המעשה הטוב שעשית, זרע אותו באדמה, מחכה למה? ליום פקודה, מתי שתצטרך אותו. למה? אומרת הגמרא, מסכת קידושין, אומרת המשנה, גם שמה הקרן קיימת לו למה? לעולם הבא. הקרן של המצוות, אתה לא נהנה מזה היום. אתה נהנה ממה? מהעולם הבא. אתה נהנה מהעולם הזה, מה? מהפירות. שכר מצוות בעל מלכה. חכה. למה? אומרת המשנה, מסכת אבות, שאין דבר בעולם שאפשר להחשיב אותו כמצווה. אתה לא יכול לקבל שכר על מצווה בעולם הזה, על הנחת תפילין אחת. תיקח את כל הזהב, את כל הכסף, את כל מה שאתה חושב שהוא יקר, כל דבר גשמי, אי אפשר, אתה לא יכול לקבל עליו שכר בעולם הזה. אומרת, תודה רבה, הביאו לי, תודה רבה, תהיה בריא, תודה צדיק. אומר שלמה המלך, אוהב תואר לב, חן שפתיו, ראה ומלך, תדעו לכם. שלמה המלך, בפסוק הזה, במשלי חף ב', פסוק י' א', אומר, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה חבר שלך? אתה רוצה שהשם יתברך, כתוב, ראהו מלך. מי מה? מי שאוהב תואר לב, מי שאוהב מעשים טובים, מי שאוהב לעשות מצוות, מי שאוהב לעזור לאנשים אחרים, מי שאוהב לעשות חסדים, מי שאוהב לעשות גמילות חסדים, מי שעוזר לאנשים לצאת מהקושי שלהם, על ידי מה? על ידי חסד. אני מכיר כמה אנשים כאלה, דעו לכם, רחוקים מתורה ומצוות, שנאמר, לא, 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 למה אני אומר לכם את זה? לא דתיים אפילו. אבל מה יש בהם? יש בהם את המילה הזאת של חסד. יש בהם את העשייה של חסד. יש להם רצון לעזור. יש להם רצון להוציא אנשים, אני מכיר אנשים, כן, באמת גם קרובים אליי, הם אולי הם לא חופשי כיפה, אולי בלי ציצית, אולי בלי זה, אבל כל פעם שנקראים איזה משהו לעזרה, ישר הם נרתמים. פלוני, יש איזה משפחה, מה הבעיה? טק, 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 ישר סופר כסף. פלוני, יש איזה משהו לעשות, מה הבעיה? למה לא אמרת לי קודם? קח את זה ואל תפרט לי. קח, ישר תעזור. זה העם היהודי. העם היהודי, כן חרדי, כן דתי, לא דתי, צריך עזרה, ישר נרתמים. הנה, עכשיו התחיל איזה מבצע בג'נין, ישר כולם נכנסים למה? ישר להכנס. שלא יקרה משהו, שלא יהיה... מחלקים תהילים, בן אדם רחוק מתורה ומצוות, אתה מביא לו תהילים, אתה אומר לו, זה לחיילים, ישר, ישר, למה? חסד. מה יש בעם היהודי שאין באומות העולם? גמילות חסדים. אני לא אומר שחד ושלום, הגויים לא אנשים טובים, אנשים טובים, זה, אבל הקדוש ברוך הוא בחר בנו להיות לו לעם, וטבע בנו את המידות שיש לו. כי התורה, תחילתה, גמילות חסדים, סופה, גמילות חסדים. ומה הגמילות חסדים שבסוף התורה? שנאמר, ויגבור אותו בגיא. קדוש ברוך הוא קבר את מי? את משה רבנו. התחלה, גמילות חסדים, נתן להם תלבושת, נתן להם קוטנות, בסוף מה? גם אותו דבר. תדעו לכם, חס ושלום, אם אתם מכירים אנשים שאתה רואה שנעלם מהם המידות האלה, ביישנות, רחמנות, גמילות חסדים, תדעו לכם, זה צריכים טוב טוב לחפש אחרי היהדות שלהם. ואני אתן בשיעור הזה כמה וכמה דוגמאות, אני לא אאריך, אבל אני אתן בשיעור הזה דוגמאות שתבינו בדיוק על מה אני מדבר. וכמה חשוב לעשות חסד, אפילו במצב הכי קשה שלך. אומרת התורה, בפרשת ויירא, שאברהם אבינו יושב במצב הכי קשה בחיים שלו כרגע. הוא אחרי ברית מילה, ביום השלישי, פתח האוהל כחום היום. המצב הכי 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 קשה, אומרים גם הרופאים, אחרי הברית מילה, יום הכי קשה, איזה יום זה? יום השלישי. הוא יושב. מי בא לבקר אותו? לעשות הביקור חולים הראשון, מי זה? קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא בא אליו,
מדבר איתו, פתאום, למה אני אספר לכם את זה? כולם יודעים את זה. אבל מה שמסתדר פה בעובי הקורה זה דבר מדהים. זה דבר ממש יפה. שימו לב. פתאום, מה רואים? אברהם אבינו מסתכל, רואה שלושה ערבים באים, שלושה אורחים. אומר לקדוש ברוך הוא, חכה רגע לקדוש ברוך הוא. אני הולך רגע לעשות איזה מצווה, הכנסת אורחים, אני כבר חוזר. הלך, ישר רץ, קומי, שרה, קומי, קחי, שלושה שעים, לושי, מהר, תה, באו זה, באו אורחים, יושב, מאכיל אותם. שימו לב, שתי קשיים יש לאברהם אבינו. אחד, קשה לו מאוד. שתיים, מה הם? הם עובדי עבודה זרה. למה? יש להם אבק בנעליים, הוא אומר להם, קחו מים, תשטפו את הרגליים. עכשיו, מי זה אברהם אבינו, רבותיי? אברהם אבינו נקרא אברהם העברי. למה? כל העולם מעבר אחד, והוא מעבר השני. זה אברהם העברי. אברהם העברי זה לא ארץ העברים. אברהם העברי, כולם בעולם אומרים, אין השם, והוא היחידי שאומר, יש השם. ואני גם אראה לכם שיש השם. קנאי לקדוש ברוך הוא. מי האורחים שבאים הביתה? מי זה האורחים האלה? לא פחות ולא יותר, עובדי עבודה זרה. מה אברהם אבינו עושה? מתגבר על הקושי שלו, מתגבר על הקנאות שלו, עושה לפנים משורת הדין משהו שהוא לא צריך לעשות אותו. גומל חסדים עם אנשים שהוא לא חייב לעזור להם. למה? מה זה עובדי עבודה זרה? מאכיל אותם, משקה אותם, נותן להם, ואז מה אומרים לו המלאכים? ויאמר, שוב ושוב אליך, אומר לו המלאך, כעת חיה והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדה לשרה להיות אורח כנשים. כבר שרה יותר לא, כבר אין לה את מה שאישה צריכה כל חודש, אין, מבוגרת. אמר המלאך, היפלא מאדוני דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. אתם יודעים, ראיתי במפרשים משהו מדהים. הקדוש ברוך הוא יודע שיש לאברהם מידת החסד. יש לו הכנסת אורחים, יש לו. אין להתווכח עם זה. אברהם, המידה שלו זה חסד. עם זה לא מתווכחים. הקדוש ברוך הוא חיכה למצווה אחת לפנים משורת הדין שהיה קשה לו לעשות אותה במצב הכי קשה של החיים שלו מבחינה רפואית לאנשים שהוא לא הכי שמח להכניס אותם אליו הביתה. ומה הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה? בן. אבל לא מגיע לו כי ביכול אולי הקדוש ברוך הוא לא חייב, כי הקדוש ברוך הוא תכף אני אגיד לכם איזה מעשה, אתם תבינו למה אני מתכוון. הקדוש ברוך הוא לא חייב לעשות לנו, להביא לנו. אבל מה השם יתברך עשה? עשה איתו, אברהם, אתה לא היית חייב להכניס אותם. אתה היית במצב שיכולת להגיד, אני פטור מכל המצוות. אני חולה שיש בו סכנה. אני לא יכול לזוז. נכון, אבל מה עשית? עשית לפנים משורת הדין. גם הקדוש ברוך הוא עשה לפנים משורת הדין. נכון, לאברהם לא מגיע בן. לפי המזל שלו. לשרה היא לא מגיע בן לפי המזל שלה. אבל לאברהם, כן. ולשרה, כן. הקדוש ברוך הוא חיכה למצווה אחת. גמילות חסדים אחת. והקדוש ברוך הוא נתן לו את מה שהוא היה צריך. מה נתן לו? בן. שנאמר, ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. אבל איך? אלה שרה רחם. אבל איך? היא כבר עברה על גיל 90. נכון. היפלא מהשם דבר, אבל למה השם חיכה? חיכה לדבר אחד, שבן אדם יעשה לא רק חסד, יעשה גמילות חסדים, מה? לפנים משורת הדין. אומרת התורה, תקשיבו טוב, עוד מעשה. נכון, עכשיו הבאנו מעשה שצריך בו מעשה ממש. עכשיו תראו איך מעשה שלא לשם שמיים, מעשה בטעות עוזר לבן אדם. תסתכלו. היה אחד, בספר מלכים זה מופיע, קוראים לו אביה. אביה, זה, יש לו שם טוב, בא ממשפחה טובה. מי זה אבא שלו? אבא שלו זה ירובעם בן נבט. אביה הוא יהודי קיצוני, חילוני, אבל הצד השני.
הוא עשה כל מה שצריך, השם ירחם. אבא שלו, אבא שלו ירובעם בן נבט, עשה הצהרה גדולה לשכינה. אבא שלו זה אחד מהמלכים שכתוב עליהם שאין לו חלק לעולם הבא. הבן שלו, אביה, יום אחד הגיע התור שלו לשמור על השערים של ירושלים. אתם יודעים מה ירובעם עשה? ירובעם עשה ממלכת יהודה, ממלכת ישראל. לא עולים לירושלים. למה יש שם את רחבעם, יהיה קינה? יש את המחנה הזה, יש את המחנה הזה. יום אחד אביה היה שומר על השערים, הגיע התור שלו, זה הבן של ירובעם בן נבט. אמר לכל השומרים, מחר יום העצמאות, כולם בחופש. אף אחד לא יגיע לעבודה, אל תשמרו בשער, לא צריך כלום. תנו להם להיכנס, ככה מספר הרב ירום אברג'יל. תנו להם להיכנס, הכל טוב, אין בעיה בכלל. כאילו, אל תתנו להם, אבל אל תגידו שאני אמרתי משהו, תחו את השערים. התגלגל הדבר הזה לעם ישראל, כולם העבירו בוואטסאפ שהשערים פתוחים אפשר לעבור לירושלים, כי היה סור. עלו כל עם ישראל לירושלים כמעט 24 שעות, כולם עולים לירושלים. עכשיו תחשבו מה זה, אי אפשר להגיע לעיר הזאת בכלל. אבל מי פתח את השערים? לא לשם שמיים, פתח אותם, תנו להם, תגידו, תעלימו עין, לכו תעשו שופינג, אל תגידו שאני אמרתי אבל. תקשיבו טוב מה קרה. אחרי זה כל עם ישראל עלה לירושלים, הייתה שמחה גדולה. אומרת התורה שאביה, אביה הזה חלה יום אחד. יום אחד הוא חלה. עכשיו, יש שם החלוקת ברשי, שכתוב, יען נמצא בו דבר טוב. מה זה יען נמצא בו דבר טוב? בבית של ירובעם בן נבט, הבן אדם, המלך הכי רשע בישראל, כתוב יען נמצא בו דבר טוב. מה זה הדבר טוב? אביה. שפעם אחת נתן לעם ישראל לעלות לירושלים, לא לשם שמיים. תראו מה זה, בן אדם עושה מצווה, לא לשם שמיים. עושה עם מישהו טובה, לא לשם שמיים. תגיד לי, איך אני מגיע לרחוב פלוני וזה? אתה אומר לו, אתה לוקח ימינה, אתה לוקח שמאלה, אתה ממשיך ישר, עולה ברמזור ימינה, חוזר שמאלה, חוזר זה. יש את הגאון מווילנה. ויש את אשתו, הרבנית מווילנה. יום אחד היא הלכה עם איזה מישהי ברחוב, והמישהי הזאת שאלו אותה, תגיד, איך אנחנו מגיעים לרחוב זה וזה וזה? אז היא אמרה להם, לוקחים ימינה, ממשיכים שמאלה וזה ופה ושם וזה. האיש הלכה עם הרבנית מווילנה נפטרה. היא הגיעה לרבנית מווילנה בחלום, היא אומרת לה, את לא יודעת בשמיים איזה שכר קיבלתי? על זה שהראיתי יום אחד למישהו, איך לקחת ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה. רק על התנועות שעשיתי עם היד, ככה. אתם יודעים, אנחנו לפנים, אנחנו בכלל לא מבינים מה זה הגודל הזה של המעלה של המצוות. רבי אליעזר פאפו כותב בספר שלו פלא יועץ, ואהבת לרעך כמוך. לפעמים אנחנו יושבים בבית כנסת, זה קונה עלייה 300, 400, 500, 800. פתיחת ההיכל, יום כיפור, כל נדרי, 5,000, זורקים מחירים, זורקים זה. אומר רבי אליעזר פאפו, דע לך זה רק מה? חיבוב מצווה. זה חיבוב. זה חיבוב מצווה. זה מצווה לתרום לבית כנסת, זה משהו שהוא אילאי, אבל זה רק חיבוב מצווה. מספיק שפתחת את הדלת למישהו שבא איתך לבית כנסת, ופתחת לו את הדלת, זה לא דומה לאף מצווה שעשית בקניות של הבית כנסת. למה? קיימת מצווה דאורייתא ואהבת לרעך כמוך. אנחנו לפעמים לא יודעים מה זה הערך הגדול הזה של המצוות. כמה זה ערך עצום וגדול ונישא. אנחנו לא יודעים אפילו. של מה זה גמילות חסדים אמיתית. מה זה בן אדם שיכול לעזור למישהו באמת. אנחנו לפעמים מסתכלים על הדברים הקטנים, בואו תקשיבו מה הרמב״ם כותב. ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והאבונות, אלא לפי גודלן. כי יש זכות שהיא כנגד כמה אבונות, יש דבר שבן אדם עשה אותה, בן אדם עשה איזה מצווה, וזה כנגד הרבה אבונות שלו, ויש זכות, ויש חוטא אחד שיעבה טובה הרבה. יש בן אדם שעושה מצווה אחת תנה, זה שקול לו כנגד מאות אבונות שהוא עשה. מאות! אבל יש בן אדם אחד שעשה חד ושלום
עבירה אחת קטנה שיש כולה בו כנגד הרבה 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 מצוות שהוא עשה. אנחנו לא יודעים מתן שכרן מצוות מהו. אומר הספר החינוך, יש שני מצוות שאתה יודע מה השכר עליהם. מה הם? מצוות כיבוד הורים, שנאמר, כבד אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, ומצוות שילוח הקן, למען יאריכון ימיך גם. אתה יכול להגיד, בן אדם שמסתכל על זה אומר, בוא נע, מה זה? זה מצווה 70 שנה, זה מצווה 7 שניות. פה אריכות ימים, פה אריכות ימים. מה קורה פה? זה מצווה 70 שנה, אני צריך לקיים אותה. למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? כדי שאף פעם לא תתעסק בחשבון של המצוות. כי לעולם לא תדע מה הקדוש ברוך הוא באמת אומר לך. איזה חסד מחכה לך בעולם הבא, על כל מצווה קטנה שעשית פה. כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. אומרת הגמרא, עד איפה? שנאמר, נותן לבהמה לחמה. מה זה? אומרת הגמרא, אפילו בן אדם עושה מעשה בהמה. שמעתם? מתנהג כמו בהמה, מדבר כמו בהמה, חי כמו בהמה, עושה דברים, השם ירחם כמו בהמה. הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר. על מה? על מצוות קטנות שהוא עושה. חייב! למה? השם יתברך לו מקפח שכר אף בריאה. הקדוש ברוך הוא עובר במצרים להעניש את מי? את כל הבכורות. מה שם הפסוק אומר? לא יחרץ כלב לשונו. הכלבים סתמו את הפה? לא נפחו שעבר המלאך והשחית? מה הקדוש ברוך הוא נתן להם פרס? כל הנבלה, למי תשליחון אותו? לכלב תשליחון אותו. למה? יצא לכם איזה נבלה יום אחד? למי תתנו אותו במתנה? למי? לכלב. למה? הוא ראה אותי, הוא סתם את הפה. אין דבר בעולם שבן אדם עושה אותו והשם יתברך לו, מחכה לו, לתת לו את השכר שלו על זה. אין דבר כזה. אספר לכם עכשיו איזה מעשה. שהמעשה הזה אני רוצה שתיקחו ממנו הרבה בעזרת השם. מעשה באישה אחת שהמזל לא הרבה היה איתה. כן, יש גם כאלה נשים שלא הצליחה להביא ילדים שנים. עד שהיא נכנסה לאחד הרופאים, הרופאות, ואמרו לה, גברת, לא 99.9, 100% את לא יכולה להביא ילדים. 100%. אתם יודעים, שאומרים לאישה כזה דבר, זה כאילו חרץ על את הגורל. גם שבן אדם אומר כזה דבר, למישהו צריך לחשוב 1,000 פעמים על זה. חס ושלום. דברים מאוד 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 קשים. 100% לא ילך ילדים. כשאתה אומר את זה לאישה, היא לא יודעת איפה לקבור את עצמה. היא יצאה החוצה, התחילה לבכות, בוכה, בוכה, בוכה. למי הלכה? היא הלכה לרב שלה. היא לא הצליחה לדבר מרוב הבכי. הרב שלה בא אליה, הביא לה כוס מים. מה, למה, מה, הכל בסדר איתך? למה את ככה בוכה? היא אומרת לו, רבנו, אתה לא מאמין איזה בשורה שמעתי עכשיו. אתה לא מאמין. מה? הרופאים אמרו לי שאני 100% לא יכולה להביא ילדים. 100%. אמר על הביתי, תקשיבי. כתוב בחובות הלבבות, רבנו בחיי כותב בשער הביטחון, שהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. הקדוש ברוך הוא לא חייב להביא לאדם כלום. נכון, הוא אוהב אותו הכי הרבה בעולם, יותר מאמא שלו, מאבא שלו, מהחברים שלו. השם יתברך, אומר שם שער הביטחון, שאוהב את הקדוש, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר מאשר אנחנו חושבים בכלל. ואם הם אמרו לך את זה, היית צריכה לשמוע את זה. אבל אני יכול להגיד לך משהו. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. אבל את תעשי משהו בשביל הקדוש ברוך הוא שאת לא חייבת, ואת תחכי שהשם יתברך יעשה משהו שהוא לא חייב. כי הוא יכול לעשות הכל. אין דבר כזה. אומרים המלאכים לאברהם אבינו, היפלא מהשם דבר. השם יתברך יכול לעשות הכל. היא הלכה הביתה, חשבה, מה אני אעשה? מה אני אעשה שאני... הכל אני עושה, צניעות, שבת, כשרות. מה אני יכולה לעשות?
היא חשבה, אמרה לעצמה, אולי אני אלך, אני אתנדב בו שהוא. איפה הלכה התנדבה? בבית חולים. הלכה התנדבה בבית חולים. רצה להתחזק, התנדבה בעוד בית חולים. רצה להתחזק עוד טיפה, התנדבה בעוד בית חולים. שלוש בתי חולים היא התנדבה. היא מספרת, התנדבתי בשלוש בתי חולים. שלוש שעות ביום. שלוש שעות בשבוע, קדוש ברוך הוא הביא לי שלושה ילדים. אתה תעשה משהו לקדוש ברוך הוא שאתה לא חייב. והשם יתברך יעשה משהו שהוא לא חייב. כי הוא לא חייב לנו כלום. הוא לא חייב לעשות בשבילנו כלום. ככה תחיה. שבעה נכדים יש לי, אומרת כבר. ועד היום אני עוברת בבתי חולים ומחזק את אנשים. שישמעו שהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו שום דבר. כלום. אבל אני עשיתי משהו שאני לא חייבת, והשם יתברך עשה משהו שהוא לא חייב. שאתה עושה משהו לשם יתברך מעל הטבע, קדוש ברוך הוא מחזיר לך מעל הטבע. קשה לך ללכת בצניעות. זה לא את, נכון? תעשי מעל הטבע. קשה לך לסתום את הפה מול אנשים, נכון? יודעים שכבר יצא לך כבר שם של פה גדול. סתום את הפה, סגור אותו. תחיה מעל הטבע שלך. תעשה דברים מעל הטבע שלך. ואז הקדוש ברוך הוא יעשה בשבילך דברים מעל הטבע. לפעמים הקדוש ברוך הוא מחכה שבן אדם יעשה מצווה אחת של חסד, ואז הקדוש ברוך הוא מוריד לו חוט של חסד מהשמיים ישר אליו. זה גמילות חסדים אמיתית. לעשות משהו שהוא מעל הטבע שלך. גמילות חסדים, רבותיי, זה דבר גדול. זה טבוע בעם היהודי. אין מישהו שאני מכיר פה, אני חושב, שאני לא אגיד לו, שמע, צריך עזרה במשהו, ישר יעזור. אין מישהו, אין דבר כזה. שאני אקרא לו, והוא לא ישר יקפוץ, יבוא יעזור. אומר הקדוש ברוך הוא, אגיד לך אדם, מה טוב? אתה רוצה לדעת מה טוב? הנה השם אומר את זה. ומה השם דורש מאמך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד, ואצנע לכת עם אלוהיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה טוב? עשות משפט, שתעשה אותו, תעשה אותי עם אהבה. כשאתה שופט מישהו אחר, תחשוב שאתה שופט את עצמך. ותעשה חסד. זה הטוב של הקדוש ברוך הוא. מתפלל דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. תדעו לכם רבותיי, אחרי כל בן אדם רודף משהו. מס הכנסה, עבריינים, בתי משפט, דוחות חנייה. אחרי כל בן אדם רודף משהו, אין דבר כזה שלא. אמר הקדוש ברוך הוא אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אבא, אבל אם ירדוף אחריי משהו, שירדוף אחריי רק לעשות חסד. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. ואז מה קורה? ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. כל הימים, אבא, אני רוצה להיות איתך. למה? מי שדבוק בחסד, הקדוש ברוך הוא תמיד איתו. רבים מכאובים לרשע. יש הרבה מכאובים למישהו שהוא רשע. אך הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. יש בן אדם רשע! אבל הוא אומר, כל מה שקורה לי, אני יודע, זה השם. אני יודע שהשם יציל אותי. איך רב חיים מוולוז'ין אומר? כל מבטחה שים בקדוש ברוך הוא. תן לשם יתברך את הכל. אפילו בן אדם לא שומע את תורה המצוות. אפילו כמו שדוד המלך אומר, הוא רשע! הוא בוטח בהשם, יהיה לו חסד כל היום. חסד יסובבנו. אספר לכם משהו אישי. רגע, זה צריך עוד שלוק מהמים. אספר לכם עוד משהו אישי על עצמי. לפני 18 שנה הייתי בפולין. לקחו אותנו מהבית ספר אז, זה היה שהייתי בן 16, 15 זה היה, אם אני לא טועה. ו...
היה שם איזה מרצה אחד שהעביר לנו את כל הטיול. ואחד הדברים שאני זוכר משם, זה שניסו להכניס לנו לאווירה עם כל מיני סרטים שהראו לנו בכל הדרכים שם, כל דרך, זה 4 שעות לכל כיוון. אז בדרך מראים לך באוטובוס עם כל מיני סרטים. הבריחה מסביבור, היה שם את הפסנתרן, הכל מראים לך, הכל, הכל, הכל. ואז הוא אמר משהו שעד היום זה חקוק לי בראש. אני לא אשכח את זה, בחיים. הוא אמר ככה. אמר לנו שהיהודי הראשון נרצח בשואה, היה כאוס גדול. גם בשני שנרצח, גם בשלישי, גם ברביעי, גם בעשירי, גם ב-20, גם ב-30, גם ב-40, גם ב-50, גם שהרגו 100 יהודים בשואה, עדיין זה היה כאוס גדול. ואז התחילו להרוג 200, 300, 400, וכבר היה כבר בשגרה. שהתחילו להרוג 10,000, שהתחילו להרוג 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, זה כבר היה הלך רוח ברחובות, אף אחד כבר לא שם לב לזה. אבל שהתחילו להרוג 10,000, 20,000 ו-30,000, זה כבר היה בתודעה. זה כבר היה רגיל מדעת של אנשים ברחובות. רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, אני יודע שהיום זה לא יום השואה ולא התבלבלתי, אני יודע את זה. למה היה חשוב לי להקדים לכם את הדבר הזה של השואה? אפילו שזה אולי לא מתקשר מיד למה שאני הולך ככה להגיד. אבל אם תחשבו על זה טוב, אתם תראו שמיד מה שאני הולך להגיד לכם, זה ממש נכון בדיוק על זה. למה אני אומר לכם את זה? כי יש יהודים שבשבילהם כמעט כל יום זה יום השואה. ואני לא מכליל, שלא תחשבו, אני לא מכליל אף אחד או משהו כזה או משהו דומה. אבל יום אחד שאני ראיתי למשל מה הולך בביטוח הלאומי, לדוגמה, הפקידה של הביטוח הלאומי שהיא התחילה לעבוד שם, אז היה לה כואב הפעם הראשונה לראות שמישהו בא אליה עם דברים קשים, נכון? גם בפעם השנייה, היה לה גם כואב. גם בפעם העשירית היה כואב. ראתה פתאום מישהו בלי רגל, בלי יד, בלי עין, דברים מאוד מאוד מאוד, מאוד קשים. אבל אחרי זה שהיא התרגלה לראות את זה, 20, 30, 40, 50, 100 פעמים, אולי זה כבר כמעט כבר לא כאב לה. לפעמים אני אומר לאנשים, תשמע, אתה עובד, יש לך משרה כזאת גדולה, שהשם יתברך שם אותך במקום כזה גבוה. הוא לא שם אותך שם סתם, תדע לך. אתה לא סתם במקום הזה, במקום הגבוה הזה. אתה במקום הגבוה הזה כדי לסייע לאנשים נמוכים. תמיד שישאר לך לב שאתה נשאר במקומות הגבוהים האלה. למה? ככל שאתה יותר גבוה, ככה הקדוש ברוך הוא מצפה יותר שאתה תסתכל על האנשים שלה למטה. שאף פעם לא יהיה לך את התודעה הזאת. שאנשים מסכנים תמיד עוברים, באים אליך ולפניך. אם אתה שוטר במשרה גדולה, אם אתה במקום רם וניסה שאנשים צריכים אותך. אף פעם אל תהיה כזה שאחד ושלום, אתה זורק מישהו מעבר למדרגות כי הוא לא בא לך טוב, אין לך קומבינה איתו. אף פעם אל תהיו אנשים כאלה. תמיד אני אומר את זה גם לעצמי. הבן אדם הכי קטן שבא לך לבקש שלך טובה, אתה לא יודע במה הבן אדם הזה יום אחד יכול לבוא ולהועיל לך. למה חשוב לי הקדמה הזאת של מה שאני מספר לכם עכשיו? ותקשיבו טוב למעשה שאני מספר לכם עכשיו, כי אני מכיר אותו באופן אישי. אני אחסוך לכם כמה מהפרטים של המעשה הזה, משום שלא יהיה אחד ושלום איזה בושה לאיש הזה, כמובן שאני קיבלתי ממנו הסכמה לפני שאני מספר את זה, אבל אני רוצה שתדעו רק דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא שוכח בן אדם שעושה חסד אף פעם, בחיים. אף פעם שלא ימאס לך לעשות חסד עם מישהו. זה החזיר לי אחד ושלום, זה החזיר לי רעה, אז ההוא שבא אחריו, מה אני אעשה? אני לא אעזור לו. רבנו, אסור להיות איש טוב, אסור להיות בן אדם טוב, אסור. תראה מה אנשים עושים לך. אתה לא עושה את זה בשבילו, תאמין לי. אתה עושה את זה בשבילך. הגמרא אומרת שבא אני לבקש ממך צדקה, שהוא בא לבקש ממך צדקה, זה לא בשבילו. שנתת לו את הצדקה, עשית טובה עם מי? עם עצמך, אומרת הגמרא. באו לרבי עקיבא, שאלו אותו, רבנו, למה הקדוש ברוך הוא ברא עניים בעולם? תעשה את כולם עשירים. אמר להם רבי עקיבא, להציל רשעים מגיהנום. כשבן אדם נותן צדקה, את מי הוא מציל? את עצמו. כשבן אדם עוזר למישהו, הוא לא מציל אותו, הוא מציל את עצמו. הבחור הזה, זה אחד מהמנהלים, לא הבכירים ביותר,
אבל מנהל מאוד בכיר בהוצאה לפועל. מאוד בכיר. ומה שהם רואים שם כל יום, ככה הוא סיפר לי, מלי רבנו, אתה לא מאמין. מה שאתה רוצה ראיתי. ראיתי הכל. אנשים שמתחיינים על החיים שלהם שנעזור להם. אנשים שאין לנו איך לעזור להם, ואנחנו מנסים הכל כדי לעזור להם. אבל ידע לך, עד שנהייתי בן אדם שעוזר לאנשים, כולם ידעו שאני המנהל הכי רע במחלקה. היה לי אופי שלא תדע איזה בן אדם הייתי. כולם ידעו שאני הבן אדם הכי לא. הכי לא לבוא אליו לעזרה. ואתה לא יודע איזה מעשה שינה לי את החיים. יום אחד בבוקר יום ראשון, מגיע אליי, מגיע להוצאה לפועל, איזה אבא אחד, צורח את החיים שלו, צועק, תשחררו לי את הכסף של הילד. הילד שלי עוד יומיים מתחתן ביום שלישי, הכסף תקוע בעיכול של הוצאה לפועל. יהיה בושה גדולה, אין לי איך לחתן אותו. תשחררו לי את הכסף של הילד, אני מתחנן. תעזרו לי. אומר לי, רבנו, שמעתי את זה מהמשרד שלי. אמרתי לו, אמרתי לה, הפקידה, תכניסי אותו אליי, תכניסי אותו אליי. מה אני רוצה לשמוע? הוא נכנס אליי למשרד, התחיל לצרוח, תשחררו לי את הכסף של הילד, אני מתחנן, הילד מתחתן, בבקשה, תשחררו לי את הילד. לא יודע למה היה בא לי לעזור לאיש הזה. לא יודע למה. אני בדרך כלל לא עוזר לאף אחד, אבל היה בא לי לעזור לו, למרות שאני לא יכול. אבל הוזזתי כמה מנעולים בדרך, שחררו לו את הכסף. שחררו לו. אמרתי לו, אני עוזר לך, אבל אתה לא מספר לאף אחד שאני עזרתי לך. כלום, תזכור. מילה אתה נותן לי. לא עזרתי לך. תזכור את זה. אמר לו, תודה, תודה, נשיקות בידיים, ברגליים. הלך, ההוא בכלל לא חשב שישחררו לו את הכסף, יש לו תביעה, יקלו לו את החשבון, זה מה שה... תקשיבו טוב, זה מה שהמנהל, מה שהמנהל הוצאה לפועל, הוא מספר לי. כשהוא יוצא מהדלת, הוא מסתובב אליי עם דמעות בעיניים. הוא אומר לי, אני מאחל לך שלא תצטרך אף פעם לשחרר את הבן שלך מאיזה צרה שהוא נמצא בה. אף פעם. עניתי לו, אמן. כבר היה אחרי הצהריים, ולקראת הערב הסיפור הזה נשכח ממני כלא היה, ועבר כבר כמעט הרבה זמן, עבר כבר כמעט איזה חצי שנה מאז. תקשיבו לסיפור הזה רבותיי, אני מבטיח לכם שאתם תיקחו ממנו כך הרבה תובנות, אתם לא מאמינים איך. הוא אומר, אני ואשתי והילדים חול המועד סוכות, אני ואשתי חול המועד סוכות, מניעים את האוטו. נוסעים לטייל בצפון הארץ עם הילדים. אנחנו נוסעים בעליות קצת לפני מטולה, עולים, יורדים, מתפתלים. פתאום באה המסעית מולי, שברתי את ההגה ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, בום, נתקעתי בעמוד של הבטיחות, של המעקה בטיחות בצד. ותאונה לא קטלנית, אבל כל האוטו נמאח לי. התחלתי כמעט לאבד את ההכרה, התפרקה לי היד, הכתף התפרקה לי. אשתי בהכרה צורחת החיים, שלושה ילדים מאחורה, שתיים יוצאים מהאוטו, והילד שלי תקוע, איפה? על הכיסא של התינוק. ומתחיל לעלות השן מהאוטו, ואני לא יכול לזוז. היד שלי מפורקת מהמקום. היד שלי שבורה, הוא אומר לי, אני אדבר איתך שניות. כאילו כל זה, זה ב... דקה, שתיים קורה. הוא אומר, אני בקושי מצליח לפתוח את הדלת של האוטו. אשתי מההיסטריה, אני אומר לה, תשחררי את הילד. אני לא מצליח לשחרר. תשחררי את הילד מהכיסא, והוא צורח ובוכה ובוכה ובוכה. ואשתי מתחילה לצעוק, תשחרר את הילד, תשחרר את הילד, בבקשה, תשחרר את הילד. לא מצליח לשחרר, לא מצליח לזוז. אין. היד שלי שבורה, היד שלי שבורה, לא יודע, חשבתי שהיא שבורה, התפרק לי הכתף, הייתי במצב על הפנים. אף אחד לא יכול לעזור לי. התחלתי לצרוח, תשחררי לי את הילד, תשחררי לי את הילד, מתחנן, תשחררי את הילד, תשחררי את הילד. פתאום מגיע אופנוע. כתוב על האופנוע, הצלה ללא גבולות. מהר,
תוך שניות מחלץ לי את הילד מהאוטו, מוציא לי את הילד מהאוטו, האוטו מתחיל להישרף כליל כמעט, הלך האוטו. אם הבחור הזה לא היה מגיע, אני הייתי אבוד. אבל אתם יודעים מה שמעתי בראש שלי? ששמעתי שאשתי צעקה, תשחרר לי את הילד! בבקשה ממך! תשחרר לי את הילד, אני מתחננת! שמעתי את האבא הזה במשרד צועק לי באוזן, אני מתחנן אליך, תשחרר לי את הכסף של הילד. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. עשית מעשה חסד? חכה! הקדוש ברוך הוא לא סתם זימן לך את המעשה חסד הזה. לא סתם! חכה. זה בשביל משהו שהשם יתברך היה צריך אותו בשבילך, לא בשבילו. השם יתברך היה צריך את המעשה חסד הזה, לא בשביל הבחור הזה שיעזור. לא! זה היה מעשה חסד בשביל מי? בשבילך. דעו לכם רבותיי, אין כמו המעשה חסד. אין כמו גמילות חסדים. זה דבר שממלא את האדם לכל היום, לכל השבוע. כשבן אדם עושה מעשה טוב, זה יושב עליו טוב. למה? השם יתברך, אוהב אנשים, איך אמר שלמה המלך? ראה הוא מלך. מי הופך להיות החבר שלו במרכאות? הקדוש ברוך הוא. עם מה השם שואל מאימך? תואף חסד, תעשה חסד עם אנשים. אך כתוב בתורה, ויקרבו ימי ישראל למות. מי זה ישראל? יעקב. ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, סימנה ידך תחת יריחי, ועשית עמדי חסד ואמת. מה זה חסד ואמת? תדעו לכם. אלא מסרה הצדיקה, היום עשתה חסד ואמת אמיתי. חסד ואמת, הדבר הכי גדול שאפשר לעשות לאישה, לאבא, לסבא, לסבתא שנפטרו, זה לעשות שיעור תורה. אני אומר לכם את זה בלי להתבייש, רבותיי. יש אנשים בהשכרות, מביאים אוכל ב-20,000 שקל. 20,000 שקל. יש עדות מסוימות, גם אלכוהול, בעוד 5,000 שקל. משקיעים באוכל ובשתייה, הם שוכחים שזה הולך לבית הכיסא, חוץ מכבודכם. שוכחים! אבל שיעור תורה זה חסד ואמת אמיתי עם הנפטר. דרך אגב, להבדיל אלפי הבדלות, זה חסד ואמת עם כל דבר שיש. בשמחות טובות, דבר הכי גדול שאפשר להשקיע בו, זה תורה. עם ישראל עומד להיכנס לארץ. לאיפה? דרך יריחו. יהושע שולח שני מרגלים. נכנסים שני המרגלים לארץ. איפה הם הולכים? לבית של מי? של מי? של? של רחב. בואו תקשיבו איזה דו שיח היא מנהלת איתם. ואתה, ישבו נא לי באדוני, כי עשיתי עמכם חסד, שהכבאתי אתכם אצלי. ועשיתם גם עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת, והחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותיי, ואת כל אשר להם, והצלתם את נפשותינו ממוות. ויאמרו לאנשים, נפשנו תחתיכם למות, אם לא תגינו את דברנו זה. רחב מתחננת אליהם. מה מתחננת? תצילו אותי. אבל איך תצילו אותי? תצילו אותי בזה שתגיירו אותי. כי אני יודעת מי זה השם. השם הוא האלוקים. אני יודעת מה הוא עשה. הוא הבאיש את מצרים. ככה היא אומרת להם לפני זה. ותורידם בחבל בעד החלון. כי ביתה בקיר החומה ובחומה יושבת. היא נתנה להם אחרי זה לברוח. אבל מה רחב אומרת להם? אני מתחננת אליכם, תחזירו אותי בתשובה. חסד ואמת. ואת מי הצלתם? את מי עוד פעם? והחייתם את אמי ואת אבי ואת אחי ואת אחיותיי ואת כל אשר להם. תדעו לכם רבותיי, שבן אדם חוזר בתשובה ומחזיר אנשים בתשובה ומחיה את כל המשפחה. אומר הזוהר הקדוש,
שילד שחוזר בתשובה, את מי קודם כל, מי קודם כל מקבל את כל הברכה? ההורים שלו. כשבן אדם עושה שיעור תורה, מי מקבל את כל הברכה קודם? המשפחה, ההורים, האחים, האחיות, כולם. שנאמר בתורה הקדושה, המלאך הגואל אותי, נכון? יעקב אומר, המלאך הגואל אותי, הוא יברך את הנערים. את מי הוא גואל קודם, הקדוש ברוך הוא? אותי. כשבן אדם חוזר בתשובה ומתחזק, והקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד גדול, בגלל זה היא אמרה להם, אתם יודעים מה זה חסד ואמת אמיתי? זה שאם אתם תגיירו אותי, תחזירו אותי בתשובה, ותצילו את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותיי ואת כולם ביחד. זה חסד ואמת אמיתי שבן אדם יכול לעשות עם אנשים. זה החסד הכי גדול שיש. והחסד הזה זה שיעור תורה. כי אתה לא מציל רק את נפשך, הצלת. הצלת את כולם. את כולם סביבך. זה החסד הכי גדול שבן אדם יכול לעשות. קהל קדוש, זה השיעור שלנו היום. שתקבלו על עצמכם בעזרת השם, תמיד להקפיד בחסדים. חסד שאפשר לעשות עם הפה, חסד שאפשר לעשות עם הידיים, עם הגוף של האדם. חסד שאפשר אפילו בממון שלך לעשות חסד. אבל לכתוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. תמיד תמיד תזכרו את זה רבותיי. החסד זה במעלה הכי גדולה של היהדות. שאין דבר יותר גדול מזה. יאללה מסרה, היא פה? תודה רבה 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 לך שהזמנת אותנו. לך ולכל המשפחה הקדושה. שבעזרת השם ירבו שמחות טובות בישראל. שתזמין אותנו בעזרת השם רק לדברים טובים. ולישועות ולנחמות. תמיד, תמיד, תמיד. ושלהבדיל אלף הבדלות, הנשמה של הסבתא, האמא היקרה. סלה גובאו. זיכרונה לברכה, שהנשמה שלה תעלה מעלה מעלה בכל העולמות העליוני, בזכות התורה, מצוות ומעשים טובים שעשינו כאן. ואם מישהו ייקח על עצמו דבר אחד של חסד, כל שכן חסד שהוא לפנים משורת הדין, שהוא לא חייב לעשות אותו, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע, קדושה ותארה, וכל השיעור הזה, שיעור אותו בעזרת השם אלפי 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 אנשים ברחבי הארץ והעולם, ויצאו ממנו גם כמה תקצירים אני מאמין, שיהיה לה לזכות, בעזרת השם, זכות ליאללה מסרה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותה, ויתן לה בעזרת השם כל משאלות ליבה לטובה, ויזכה אותה לעלות מעלה מעלה בשערי הקדושה, וייתן לה את כל מה שליבה חפץ, בזכות זה שהיא מזכת הרבים בארץ ובעולם. קהל הקדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינה פה הצדיקה יאללה מסרה, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן עכשיו, 052-977-1033, שוב אני אגיד את הטלפון, 052-977-1033. מי שרוצה את הטלפון אפשר גם להשיג אצלה או אצלנו בארגון הקדוש, ארגון אמונתך בלילות של הרב רונן שאולוב, אפשר גם שם להשיג את הטלפון לקביעת שיעורים. קהל הקדוש, תודה רבה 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 לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם על זה מקרב לב, על הזכות לבוא ולדרוש פה בבית כנסת הקדוש הזה, שנרבה רק שמחות טובות, ישועות ונחמות, שתזכה להגיע לפה במהרה בימינו, משיח צדקנו, ממש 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 בבואו, וישמור על כל חיילינו, ועל כל מי שמגן על העם הזה בקדושה ובטהרה, אמן ואמן. תודה רבה לכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.